שום דבר, אלון, בסדר. מה לעשות עם זה? כלום. כלום, לטייף. את כל הנערות האלה תיקח. תשנה את הכתובת. קש! לא נכון. ומה יש לך על הראש? מה יש לך על הראש? קש! לא. לא? שמעת אותו? מה יש לך? שערות? נכון? אבל יש לך על הראש. לא. דדי, אתה בן שלוש? כמה אתה? שש! טל, תספור את האצבעות. טל, תספור את האצבעות. כמה האצבעות? אחת. נו, תספור. הישג גדול מאוד שהוא יושב אצלי. מי מכין את הקפה? בטח. טל, איפה הקפה? דניה, אבא, איזה קפה? ניקח את הרפניים, ניקח את האוטו. נסעת עם סבא באוטו? גמור. כן, למה נסענו הבאה? על ההר, ככה גבוה, על ההר. גבוה, גבוה, על ההר. ומי עוד עשה? את העובדים? ומאיה? וסבתא? ואימא? ואבא? וצ'יקיבר? ואיפה עוד השנייה? ואחר הרבה שלך, נכון? ג'ניפר. למה הזמנתם ג'ניפר? דיברתם איתה השבוע או לא? הנה אני מצלם את הירח. הנה הירח. טל, יהיה לך אדום בטוסיק ויקל לך כואב. הירח, הנה.